אני עדן צור, בת 24, שנה ג'. יש פה אנשים מאוד מיוחדים, מוזיקאים מאוד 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 טובים, וזה למה כל כך שווה לבוא לפה. אתה נמצא בחברה מוזיקלית, השיח נהיה מוזיקלי, יוצרים, עובדים ביחד. אתה מדייק את עצמך יותר, ואתה מוצא את עצמך הרבה יותר בתוך כל המסלול. אז אני גיליתי את הפסנתר. יש פה מי שיעזור לך לדייק ולחפש, והם עושים את זה. הם מתפנים באופן אישי, משהו מאוד מיוחד בדבר הזה.